אני פעם אחרונה שראיתי את ההורים שלי, הייתי בן 7.5. לא הסתכלתי אחורה להורים שלי, לא היו נשיקים, לא היו חיבוקים, לא היה שלום. 8.5 חודשים שאני נשאר לבד בעולם. אין איתי אף אחד. אני שואל את עצמי המון המון פעמים, מה עושה ילד בן 7.5, קיץ, סתיו, חורף, גשם, שלג, רוח, אני לבד בבודפסט. אני זוכר מעט מאוד את הוריי ואת המשפחה שלי, ומאז עברו כל כך הרבה אירועים וכל כך הרבה דברים, וראיתי את המלחמות שהשתתפתי בהן, שזה נראה רחוק מאוד. נולדתי בעיירה בשם בוכניה. זאת עיירה 35 קילומטר מדרומית לקרקוב. אני זוכר איפה שגרתי, בחדר נפרד, על יד אח שלי שמעון, ועל יד זה גרו הפולניות שהיו עובדות בבית ומנקות את הבית הגדול הזה. משפחת ברנד עסקה בתחינת קמח, הייתה לה מתחינת קמח על נהר הרבה. נהר הרבה עבר באמצע העיירה. אבי עבד כל היום, הוא ניהל את תחנת קמח, גם היה בתפקיד ניהולי בגיל יחסית מוקדם. אמא שלי הייתה אישה מאוד מאוד נחמדה, ומאוד אהבה אותי, ומאוד אהבה לחבק אותי, מה שלא היה מקובל. והייתה אישה מאוד מאוד נחמדה וגם יפה בעיניי, כמו שאני רואה אותה היום. היינו ילדים, הלכנו ללמוד לחדר, היינו מטיילים בכל המקומות, דאגנו תמיד להיות בחדר בזמן, כי אוי ואבוי אם זה לא היה. בסך הכל, הייתי ילד קטן עד שהגרמנים נכנסו. ממש ילד קטן. בראשון לספטמבר 1939, פלש הצבא הגרמני לפולין. בערך שבועיים, שלושה, אחרי שפרצה המלחמה, אנחנו משחקים על הדרך הראשית באמצע השכונה. שמענו רעש גדול מאוד, נעצרו שתי מסעיות גדולות מאוד. מתוך המסעיות, אני עומד על ידם, קפצו חיילים עם מדים שחורים, רצו במהירות לבתים שמסביב, וכל אחד גורר איזה זקן, זקנה, שהיו בבית בצורה אגרסיבית. אנחנו הילדים עומדים על יד זה. העמידו את כל הקשישים, קשישות, זקנים, על הדרך המרכזית, ככה בשורה אחת על השני. נשמעו יריות. אז הבנו שאנחנו צריכים לעוף ולברוח ולהתחבא. וכל ה-30-40, לא שספרתי,
נפלו מתבוססים בדמם על הדרך. הגרמנים הכניסו משטר אימה לתוך הרוב היהודי. בכל מקום ברוב היהודי מצאת יהודי שחטף כדור. בתוך הרוב היהודי. תוך זמן קצר הם הביאו את כל היהודים שלא גרו ושמו אותם לתוך הרובע, וזה הפך להיות גטו. בבית שלנו, שאמר אתכם שהוא היה בית עמיד וגדול, נכנסו המון יהודים לגור, יהיו בתוך הבית שלנו. החיים היו קשים מאוד מאוד. הרבה פעמים התעניינתי אצל אבי ינקל, תגיד לי, מה הם שונאים ככה את היהודים? מה אנחנו עשינו להם? אבי ואמי אמרו לי 1,000 פעמים, זה רק ההתחלה. בשבוע הראשון של אוגוסט 1943 התאספה כל משפחת ברנד. אותי, מאיר ברנד, הושיבו כאן על שולחן, שולחן כזה ארוך, אני זוכר שהרגליים שלי ככה התנדנדו מתחת לשולחן. הייתה דממה, ואני אומר לכם, אני זוכר הכל. פה על ידי, ממש 2 מטר ממני, על יד השולחן, עמד דודי יחזקאל. הוא היה ראשון הדוברים. ואמר, משפחה יקרה, אני משתדל בערך לצטט. תוך זמן קצר, כל הגטו הולך להשמדה. השמדה. אנחנו, בשביל שנזכור לדורות הבאים, נמלט 3 ילדים. עוד הוא מדבר, אני רואה פה מקדימה, הייתה דלת שיוצאת החוצה, כי זה היה קומה שנייה, נכנס פולני, ומתחילים להעביר לו את מרים הקטנה ממני בשנה וחצי, ככה לאט לאט. כמו שיחסל גמר לדבר, על ידי פה 2 מטר, 1.5 מטר, עמד יעקב אבי ז"ל. הוא ניגש אליי, נעמד ממש ממש על ידי, ואומר, מאיר, זה מאיר, מרגע זה אתה לא מאיר ברנד. מרגע זה אתה דודק יוזף. אתה פליט פולני. וליתר ביטחון, ואתה לא יהודי. הפולני לקח את הילדה, הכניס אותו לתוך התרמיל שהוא הביא איתו, עבר פה על ידי, לקח את איטק, הבן של יחזקאל, ביד שמאל, עבר על ידי, לקח את יד שמאל שלי, משך אותי ככה מהשולחן, והתחלנו ללכת לאט לאט לכיוון הדלת. לא הסתכלתי אחורה להורים שלי, לא היו נשיקים, לא היו חיבוקים, לא היה שלום. הגענו לדלת, ירדנו במדרגות החיצוניות, ו... יצאנו למצוא את הפרצה בגדר. הוא בקלות רבה מצא אותה. זחלנו מתחת לגדר ויצאנו למסע שנמשך 11-12 ימים לסלובקיה. גשם דק ירד.
היה חושך מצרים. התחלנו ללכת. הוא הולך עם הרגליים הגדולות שלו, איתק בצד אחד, אני בצד שני, ומיריאם הקטנה בתרמיל שלו, הוא הולך, אנחנו שנינו רצים אחריו. רצים! אני מרגיש שכבר אין לי אוויר לרוץ. אתה רץ ורץ הרבה אחרי שאין לך כוח, אז הוא עצר לרגע, נתן כוסית מים לשתות, והמשכנו לרוץ. ככה כל הלילה, כשהוא חשב שמתחיל להיות אור יום, הוא מצא איזה פינה של השדה, מלאה קוצים ואבנים, זרק אותנו שמה ונעלם. אני חושב שאני נרדמתי עוד לפני שהוא בכלל זז. נהיה חושך, עוד פעם, כל הלילה רצים אחריו, ואני חושב לעצמי, איפה זה ייגמר? אתה ממשיך לרוץ, נרדם ביום לחלוטין, ואחרי שני הימים האלה בא מהפך. הגוי הזה מופיע עם עגלה וסוס. לקח את שלושתנו, זרק אותנו לעגלה כמו שזורקים שק קמח, ישנו. ועוד לילה, ועוד לילה, ועוד לילה. ואחרי 12 או 11 יום, חצינו את הגבול. זאת הייתה תחנת הרכבת בסלובקיה. באנו לשמה, ושמה קרה משהו. קודם כל, הגוי נעלם, לא ראיתי אותו עד היום הזה. מיריאם הקטנה נעלמה, לא ראיתי שום דבר, לא ראיתי שלקחו אותה. ואני פוגש איזה גברת שהייתה לצורה ממש של עיקרה פולניה, כמו שרגיל הייתי לראות. הולכת ביד עם עוד ילד, הבנתי מהדיבור ביניהם שזה הבן שלה, היא קרבה אליה את איתק, ולה היא פונה בטון מאוד קר, שלום דודק יוזף. לא שאלתי אותה, מאיפה את יודעת שאני דודק יוזף, אבל היא ידעה הכל. הבנתי שהעסק כולו מתוכנן. ישבנו שם לא הרבה זמן, הגיעה הרכבת, עלינו לקרון, הרכבת נסעה ונסעה ונסעה עד שהיא נעמדה. אנחנו ירדנו באזור החנייה של הרכבות. אני מרים את הראש שלי ואני רואה שלט ענק, כתוב בודפסט. אני מוכרח להגיד לכם שפה את מה שקרה, אני לא זוכר, אני מרגיש עד היום. היא באה מהצד ההפוך, לא עם הילדים, את הילדים השאירה איפשהו. היא מתקרבת אליי, ניגשת אליי קרוב קרוב, לוחצת לי פה על הכתף עם יד אחד. אני מרגיש את הלחיצה שלה היום, אני אומר לכם. ומדברת איתי עם האצבע. ככה, מול העיניים, ואומרת משפט אחד, דודק יוזף, מרגע זה אתה לבד. הסתובבה עליה עם הגב ונעלמה. אני שואל את עצמי המון המון פעמים, מה עושה ילד בן 7.5 בתוך חניון של רכבות? אני מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, מסתכל קדימה. התחלתי ללכת. 8.5 חודשים. אני חי לבד בבודפסט. קיץ, סתיו, חורף, גשם, שלג, רוח,
אני לבד בבודפשט. אני מוכרח למצוא אוכל. רעב, אני מתקשה להסביר לאנשים מה זה רעב. כל הגוף כואב. אתה חושב רק על משהו לאכול. ואני אומר, אני מוכרח למצוא אוכל. ואני רואה על ידי, במרחק של 10 מטר ככה, פלוס מינוס, איזה ילד, בגובה שלי הולך מהר. אם הוא הולך מהר, מה זאת אומרת? שהוא יודע לאן הוא הולך. ואני החלטתי שאני מעיז. מה, אני אדבר איתו בהונגרית? אני לא יודע מילה הונגרית. אני צועק לו, הלו! הוא מסתכל עליי ואני עושה לו ככה. כל אחד מבין. ככה זה אתה רוצה לאכול. הוא עושה לי להפתעתי הרבה, הוא היה בגובה שלי. ככה, בוא. ואנחנו שנינו הולכים. אני הולך בקצב שלו במהירות רבה, הולך, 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 הולך. והגענו למקום שילווה אותי 8.5 חודשים בבודפשט, וזה שוק איכרים. כשמו כן הוא. אני רואה שהילד שעל ידי קורע ברך על יד ערימה של עלים. זה כבר היה שעה שלא במקרה הוא בא. שגירפו וטיטו וניקו את המקום, והוא קורע ברך, אני מסתכל, מחפש בתוך הערימה, מוציא עלה של איזה ירק, לא יודע איזה, מנקה אותו מלמעלה, מנקה אותו מלמטה, ומתחיל לאכול. לועס הרבה זמן, הוא עושה לי, ואני מחפש שם, מוצא עלה, דומה לעלה שלו, ואני מכניס לפה, ואני מתחיל ללעוס ולועס, זה לא כל כך גרוע, זה די טוב, ובולע, ושוב לועס, ושוב בולע, עד שהרגשתי שאני סתום פה עד הנה. 8.5 חודשים, למעט בימי ראשון, היינו באים כל פעם ילדים אחרים, כל היום משוטטים. מי שהיה יושב, היה לו קשה לקום מהקור. בעצם, אחרי שהיית חוזר משוק האיכרים, הולכים לאחד הגשרים, כל פעם לגשר אחר, לאחד מהנקודות שהגשר מתחבר לאדמה. כל פעם עם קבוצת ילדים אחרת, לא הרגשתי צורך להתחבר ולשמור אמונים למישהו מהילדים, וגם הם לא אליי. אבל כולם הבינו את כולם. כעבור שבועיים, שלושה, חודש, חודשיים, הרגשתי שהעסק נהיה קשה, קשה, קשה. בוקר אחד כשאני מתעורר מתחת לגשר, אני רואה שהילד שעל ידי, וזה שעל ידו, קרים ומתים. משכתי אותם החוצה בכל הכוח שלא ימצאו אותם שמה, ולעתים, לא פעם ולא פעמיים, בבוקר מצאתי איזה ילד מת מתחת לגשר. זה היה מאוד מאוד קשה. הרגשתי כאילו תורי יגיע. לא, אני לא רציתי את זה, ממש לא. משכתי את הרגליים שלי עם הידיים כשהלכתי, כיוון שאני רוצה למלות את המשימה שהוריי הטילו עליי, לספר לדורות הבאים על משפחת ברנד, וזה מה שאני עושה היום. ב-12 באפריל 1944, בשעה 12, אני יושב על מעקה בבודפשט, פה מצד שמאל מתקרבת איזושהי אישה. אישה יפה, צעירה. ואני אומר, אני חייב לקום ולברוח. אין דבר כזה שאני אפגוש בן אדם מבוגר.
אני 9 חודשים לא פגשתי בן אדם מבוגר. הכלל שלנו היה שברגע שאתה רואה בן אדם מבוגר או ילד מבוגר, תברח, שמה יעשה לך משהו רע. ופחדתי שהוא יגלה באמת מי אני. כל פעם שהיה מישהו מבוגר, ברחנו. היא מתקרבת אליי, לא תאמינו, עם חיוך, והיא אומרת לי, שלום. אני בוגוטה אילונה, היא אומרת לי את זה בהונגרית. ואני אומר לה, שלום, אני דודק יוזף. וממשיכה לדבר איתי בהונגרית. זאת פתאום שפה יפה, ופתאום נעים לשמוע את זה. ואני מסתכל אליה, ואני רואה אישה שמלובשת יפה, נקי, מחייכת אליי, לא למישהו אחר, אליי. מאז שהייתי בבוכניה, אף אחד לא פנה לדבר איתי. מי דיבר איתי? ואחרי כמה דקות היא קמה, הולכת ולוקחת את היד שלי, את יד שמאל, ואני הולך איתה. אנחנו יורדים מדרגות, עולים מדרגות, היא פותחת את הדלת, ואני נמצא בתוך דירה גדולה. ואני במבט חטוף רואה שילדים בגילי ויותר מבוגרים מסתובבים ככה, הולכים. היא משיבה אותי על יד כיסא, על יד השולחן, והיא אומרת, רק רגע, איך היא אומרת את זה? והיא חוזרת כעבור כמה רגעים עם צלחת גדולה של מרק, מרק ירקות. אני מריח את הריח של המרק היום כשאני מדבר. צלחת גדולה. והיא שמה על ידי, ואני חושב, איך אוכלים מרק? יש כף. אני לא אכלתי 10 חודשים מרק. ואני מתחיל לאכול מרק לאט, לאט. וכל כף שאני אוכל, אני מרגיש שקומתי מזדקפת. אני מרגיש שאני יושב יותר ישר. ועוד כף, לאט, לאט, שלא ייגמר. לאט, לאט. ואחרי כן היא לוקחת אותי בעדינות ומראה לי בפינה של החדר פיילה. אני רואה מים חמים. גמרתי להתרחץ, המים שיצאתי מהפיילה היו כמו זפת, זפת. ועל יד הפיילה הזאת עמד טרנינג חדש. ואני לובש את הטרנינג החדש הזה ואני מבין שפה עידן חדש קורה. יום, יומיים, אני משתלב עם הילדים, אורות לא הדליקו שם. היית ניגש לערימה, מוריד מזרון דק כזה, נרדם כמה שיותר. יום אחד, כשאנחנו בתוך הדירה, שהייתה דירת מסתור, אני רואה באופן דמיוני שהאורות נדלקו, לא נדלקו שום אורות, אבל אני ראיתי שבוגוטה אילונה נכנסה. בוגוטה אילונה ניגשה אליי, התקרבה מאוד, ואמרה לי בדיוק את המשפטים, אני מתרגם אותם מהונגרית. אומרת לי, בוגוטה אילונה, אני בוגוטה אילונה כמו שאתה, דודק יוזף. והיא התחילה לדבר במקום ההונגרית שהיה לי כאב ראש לשמוע ולא ידעתי, לא קלטתי את השפה הזאת, היא התחילה לדבר ביידיש. והיא אומרת, אני ברטה דוידוביץ', אני יהודייה. ואני מפקדת במחתרת היהודית שאוספת את הילדים ברחוב לפני שהם מתים.
אנחנו אספנו את הילדים שאתה רואה פה, אנחנו אספנו עוד ילדים אחרים. זה התפקיד שלי במחתרת. הרגשתי באותו רגע שהכל מתהפך. גם יהודיה וגם מדברת איתי ביידיש, שלא הוצאתי הגה כזה מהרגע שיצאתי מבוכניה. אני תוך דקה, אני מגזים, תוך חצי דקה, אולי פחות, ביידיש סיפרת לה מאיר ברנד, איפה נולדתי, מי ההורים שלי, איך הגעתי, איפה אני בבודפסט, הכל, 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 הכל. היא אומרת לי, תשמע, אני רוצה שאתה תהיה בן שלי, ואני אהיה אימא שלך, ואימא שלי עד היום הזה. כשהיא אמרה לי, אני אימא שלך, אני הרגשתי שקרה משהו טוב. מה יש לך ביד? אז היא אומרת לי, יש לי שני כרטיסים, אנחנו נוסעים ברכבת לשוויץ. ב-30 ביוני 1944, 1681 עולים לרכבת שידועה בשמה כרכבת קסטנר. ברטה מחזיקה לי את היד, כולם עליזים, כולם שמחים, והרכבת יוצאת לדרך. ואנחנו ממשיכים לנסוע ברכבת, והרכבת נעצרת. ואני רואה שחיילים גרמנים עולים לרכבת. ברטה, מה קורה? היא אומרת לי, מאיר, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות קורה. הרכבת נוסעת ונוסעת, דממה. איש לא מוציא הגה. החיילים הגרמנים עם הנשק עוברים בתוך הקרונות שלא אי הבנה איפה אתם נמצאים. וכעבור שבוע, שבוע וחצי, אנחנו מגיעים לברגן-בלזן. ברגן-בלזן זה המקום הכי נורא בעולם. אנחנו, הילדים, שוקנו בבלוק צריף. מה אני אגיד לכם? הרעב חזר עוד הפעם. ברטה הייתה מתגנבת לאזור של הילדים ונותנת לי חתיכת אוכל או טיפת בכף גדולה כזאת, מרק. איזה מרק? זה מרק של קליפות תפוחי אדמה. זה מה שנתנו. אמרתי, ברטה, את לא יכולה להציל אותי ואת תמותי מרעב. היא אמרה, אני דואגת לבן שלי ואתה אל תדאג לאמא שלך. רעב בצורה מחפירה. אני הייתי בברגן-בלזן מעל 8 חודשים. יום אחד הופיע הצלב האדום. העמיס את הילדים על הרכבת, אני קורא לזה שברי הילדים. נסענו לעיירה בשם בקס, והתחילו להבריא את הילדים. פשוט לתת אוכל קצת יותר הגיוני. בחודש אוגוסט עלינו על הרכבת, והפעם בססון ובשמחה נסענו לנמל טרנטו בדרום איטליה, ומשם הגענו לישראל.
אני עליתי לישראל באוגוסט 1945 בעלייה לגלית, משום שמההתחלה עליתי עם עליית הנוער. נשלחתי לקיבוץ נווה איתן, כי הייתה לי שם בת דודה רחוקה, ואם נמשה את הזכות של לקחת אותי. הקיבוץ של אז היה קיבוץ שיתופי, משום שהילדים ישנו בבתי ילדים. זה מאוד מאוד הקל על הקליטה שלי בקיבוץ. באוקטובר 1954 התגייסתי לצבא. התנדבתי לגדוד 890, גדוד הצנחנים היחידי שהיה. מפקד הגדוד היה ראש הממשלה לשעבר אריק שרון. השתתפתי בכל מלחמות ישראל כמפקד. ביום שבת, יום הכיפורים, אני עם הגדוד עומד בדרום רמת הגולן. אני מפקד גדוד. אני מרים את המשקפת. לפנינו עמדו טנקים רוסיים מהמשוכללים ביותר בזירה העולמית. 14 יום ולילה נלחמנו ברמת הגולן. זה לא היה פשוט. היו לי הרוגים בגדוד, היו לי פצועים, היו לי טנקים שרופים, אבל הייתה רוח של לחימה שאי אפשר לחשוב אחרת. התחתנו עם חנלה, רעייתי שהיא בת קיבוץ רמת יוחנן, והקמנו משפחה. יש לנו 3 בנים, 9 נכדים, 2 נינים, ממש ממש אושר. הרגשתי שניצחתי. אני ניצחתי. את כל המצבים הקשים שהיו, אני התגברתי עליהם. זה הסיפור שלי. אני מרגיש שמילאתי את חובתי למשפחה שלי.